כל מיני הפרעות וכולי. אז אני משתפת איתכם את המצגת שלי. רק רגע. אוקיי, אז עכשיו אתם אמורים לראות את המצגת. אני מבינה שיש פה חלק מהאנשים שהם דרך הטלפון, אז הם לא רואים את המצגת, אז אני ככה אשתדל כל הזמן להחזיק את זה בתודעה ולנסות לתאר מה שאנחנו רואים בשקפים. אז השם של ההרצאה שלנו זה הכל בראש, מה חוקרי וחוקרות מוח יכולים לספר לנו על הפסיכולוגיה האנושית, ומתוך השם של ההרצאה אתם מבינים שאני חוקרת מוח, ואני באתי לדבר איתכם על ממצאים מחקר המוח, שיכולים ללמד אותנו כל מיני דברים על עצמנו כבני אדם, אבל הדבר העיקרי שאני רוצה להצליח לעשות במפגש הזה, זה להציג לכם כמה תובנות מאוד חשובות שעולות מחקר המוח, שאומרות לנו איך אנחנו יכולים לטפח את הרווחה הנפשית שלנו, ואיך אנחנו יכולים לקדם את עצמנו לכיוון של סגסוג וצמיחה והתפתחות מיטבית. לפני שנצא לדרך, אני אספר לכם קצת על עצמי ועל המרכז שלנו. אז אני, כמו שאמרתי לכם, אני חוקרת מוח. עשיתי דוקטורט בחקר מוח באוניברסיטת תל אביב, וסיימתי אותו בשנת 2015. ומשנת 2015 אני עובדת במרכז הבינתחומי בהרצליה, במרכז שנקרא מרכז סגול, למוח ותודעה. במרכז שלנו עושה שלושה דברים. הדבר הראשון זה מחקרי מוח, כי אנחנו בכל זאת מרכז מחקרי. יש לנו מעבדה, ומגיעים אלינו נבדקים ונבדקות למעבדה, אנחנו מחברים אותם לכל מיני מכשירים שמודדים את פעילות המוח שלהם, ואנחנו שואלים שאלות על הקשר בין תפקוד המוח לבין ההתנהגות האנושית והפסיכולוגיה האנושית, כשהשאלה העיקרית שמעניינת אותנו במחקרים, זה בדיוק השאלה שאנחנו נדבר עליה היום, סליחה, והיא השאלה, איזה כלים עומדים לרשותנו, או איזה ידע עומד לרשותנו מחקר המוח, שמאפשר לנו באופן מכוון ומודע לשמור על המוח שלנו בריא, בסדר? איזה הרגלים אנחנו צריכים לסגל לעצמנו בחיי היום-יום, כדי שהמוח שלנו יישאר כמה שיותר בריא? השאלה הזאת היא שאלה מאוד מאוד חשובה, כי אנחנו, לשמחתנו, אנחנו חיים בעולם מודרני, עם טכנולוגיה מודרנית ורפואה מודרנית, ולכן אנחנו חיים עד גילאים די מופלגים, וכשאנחנו מגיעים לגילאים המופלגים האלה, אנחנו רוצים להגיע אליהם עם מוח בריא ומתפקד, וזה אומר שצריך לשמור על המוח שלנו לאורך כל החיים. והסיבה השנייה שבגללה חשוב לשמור על המוח, זה שאנחנו גם חיים בעולם שיש בו הרבה סטרס, הרבה לחץ, הרבה דאגות. השנה האחרונה כמובן ממחישה את זה בצורה מצוינת, ובעולם כזה שיש בו הרבה מתח והרבה דאגות, אנחנו צריכים לשמור על המוח שלנו, כדי שהמתח והדאגות האלה לא יפגעו בתפקוד שלו. עוד שני דברים שאנחנו עושים, יותר בעולם של הפעילות החברתית או הקהילתית, יש לנו תוכניות חינוכיות, אנחנו עובדים מול בתי ספר בארץ, דרך תוכנית שנקראת תוכנית בית ספר סגול, ובמסגרת התוכנית הזאת אנחנו נכנסים לבתי ספר ועובדים עם מורים ומורות, על בעצם להכניס לתוך בית ספר ידע מחקר מוח, יחד עם תרגולים שנקראים תרגולי מיינדפולנס, שאני מניחה שלפחות חלקכם שמעתם על זה, אני אדבר על זה קצת בהרצאה, כשהמטרה היא בעצם באמת להפוך את בית ספר לסביבה שתומכת בהתפתחות גם של התלמידים והתלמידות שם וגם של המורים והמורות. והדבר האחרון שאנחנו עושים, ובמסגרת הזאת אני פה היום, אנחנו גם עושים הפצת ידע מדעי לקהל הרחב, מתוך אמונה שידע מחקר מוח אסור שהוא יישאר בתוך המעבדה, הוא חייב לצאת החוצה ולהגיע לכל מי שיש לו מוח בגולגולת, כי הידע הזה הוא באמת ידע חשוב, הוא עוזר לנו לנהל את החיים שלנו בצורה יותר טובה. אתם יכולים גם למצוא אותנו באינטרנט, יש לנו אתר אינטרנט, יש לנו עמוד פייסבוק, פשוט תחפשו שם מרכז סגול למוח ותודעה, ותמצאו אותנו די בקלות. אז עכשיו אנחנו יוצאים לדרך, ואני רוצה להתחיל עם ציטוט של חוקר מאוד מפורסם בשם פרנסיס קריק, משנת 1994, והציטוט הזה אומר את הדבר הבא. ההיפותזה המדהימה היא שאתה, שמחתך והעצב שלך, זיכרונותיך ושאיפותיך, תחושת הזהות האישית והרצון החופשי שלך, אינם למעשה אלא התנהגותם של המון תאי הצב, ומולקולות הקשורות אליהם,
ומי שאמר את המשפט המאוד יפה הזה, זה חוקר, כמו שאמרתי, מאוד מפורסם בשם פרנסיס קריק. פרנסיס קריק הוא אחד מבין שני חוקרים שנקראים ווטסון וקריק, שהם אלה שבשנות ה-60 פענחו את מבנה ה-DNA שלנו, וגם קיבלו על זה פרס נובל. זאת הייתה כנראה התגלית הכי חשובה בעולם הביולוגיה ובכלל של המאה ה-20. ופרנסיס קריק אחרי זה עבר להתעסק בנושאים שקשורים לחקר מוח וחקר התודעה, וב-1994 הוא בעצם פרסם ספרון קטן שנקרא ההיפותזה המדהימה, וזה המשפט שפותח אותו. ומה שפרנסיס קריק אומר פה, זה משפט שאותי הוא מאוד מרגש, הוא בעצם אומר, כל מי שאנחנו, כל מה שהופך אותנו לבני אדם, כל מה שהופך אותנו לאינדיבידואלים, כל מה שהופך כל אחד מאיתנו ליחיד ומיוחד או ליחידה ומיוחדת, זה בסך הכל הביולוגיה שלנו, כן? הזרמים החשמליים והחומרים הכימיים שמופרשים אצלנו בתוך המוח, ומתוך הביולוגיה המאוד פשוטה הזאת של זרמים חשמליים וחומרים כימיים בתוך המוח, נוצר יצור מורכב ומופלא שנקרא בן אדם או בת אדם. עכשיו, אני מלמדת סטודנטים בבין תחומי על חקר מוח, וכשאני מראה להם את הציטוט הזה, חלק מהם זה מאכזב אותם, כי הם אומרים, אז את בעצם אומרת לנו שכל מה שאנחנו זה בעצם רק הביולוגיה שלנו, כן? שאנחנו בסך הכל מין יצורים כאלה של החלוטין תלויים בתפקוד הביולוגי, כמו שאמרתי, בחשמל ובכימיה, והם מחפשים איפה נמצאת פה הנפש, כי הם סטודנטים לפסיכולוגיה, אז הם באים ללמוד על הנפש, ואני באה ומתעקשת ללמד אותם על המוח. ואני אומרת להם שכשאני מסתכלת על המשפט הזה, לא רק שהוא לא מאכזב אותי, אלא הוא ממלא אותי התפעלות, כי יש יופי בעובדה שמתוך תהליכים ביולוגיים מאוד מאוד פשוטים, יכול להיווצר יצור כל כך מורכב כמו היצור האנושי. ויש פה מסר גם מאוד אופטימי שאומר, אם אנחנו נבין את הביולוגיה שלנו, אם אנחנו נבין איך המוח שלנו מתנהל, אם אנחנו נבין איך עובדים התהליכים הכימיים והחשמליים של המוח, אנחנו נבין את עצמנו יותר טוב כבני אדם, וכמובן אנחנו גם נוכל לעזור לאנשים שיש להם איזשהם בעיות שקשורות לתפקוד המוח, בסדר? אז ככה אני תמיד אוהבת להתחיל עם המשפט הזה, וגם כדי להגיד לכם שבתפיסה היום של חקר המוח, כל הדבר הזה שאנחנו קוראים לו נפש, בעצם נוצר מתוך התפקוד הביולוגי שלנו, מתוך התפקוד של המוח. עכשיו, אנחנו נמצאים בעיצומה של מה שנקרא מהפכת המוח, שהתחילה בתחילת שנות ה-90, כשעד תחילת שנות ה-90, התחום של חקר מוח היה תחום די איזוטרי, לא היו הרבה חוקרים שהתעסקו איתו. עכשיו, אנחנו חוקרים את המוח כבר הרבה שנים, אבל עד שנות ה-90 הידע לגבי המוח היה ידע די בסיסי ברמה המדעית, ומתחילת שנות ה-90 התחילו להשקיע המון המון מאמצים בלקדם את התחום הזה, כי זה היה נראה קצת מגוחך שאנחנו כבני אדם הצלחנו להגיע לירח, ואנחנו כבר שולחים חלליות למאדים, ומבינים תהליכים פיזיקליים נורא מורכבים, אבל כנראה את האיבר הכי חשוב בגוף האדם שהוא המוח, אנחנו עוד לא מבינים. אז התחילו להשקיע המון המון מאמצים בלקדם את התחום הזה של חקר מוח, והתחילו לצוץ הרבה מאוד פרויקטים מחקריים, גם בארצות הברית וגם באירופה, פרויקטים שישראל מעורבת בהם, וכל הפרויקטים האלה, המטרה שלהם הייתה בעצם לקדם את ההבנה שלנו לגבי חקר מוח, וזה עבד מצוין, כי עובדה שב-30-40 שנים האחרונות, הידע שלנו לגבי תפקוד המוח האנושי התפתח ממש בצורה מטאורית, ודרך אגב, ככל שאנחנו מגלים יותר על המוח, אנחנו מגלים כמה הוא מורכב, וכמה אנחנו בעצם לא יודעים. כל דבר שאנחנו לומדים מעורר ישר המון המון שאלות חדשות. עכשיו, חלק ממה שקרה במסגרת מהפכת המוח הזאת, זה שהופיעו כלי מחקר מאוד מתוחכמים, שלא היו עד שנות ה-90, ומה שמייחד את כלי המחקר האלה, זה שהם בעצם מאפשרים לנו למדוד את הפעילות של המוח האנושי בזמן אמת, כשאנשים ערים ומתנהגים. פעם האפשרות הזאת לא הייתה קיימת, ואם הייתי רוצה להסתכל על המוח האנושי, תסלחו לי על התיאור הגרפי, הייתי צריכה לחכות עד שהבן אדם ילך לעולמו, ובהנחה שהוא הסכים, אז היה אפשר להוציא את המוח שלו אחרי מותו, ולהסתכל על רקמת המוח. למדנו הרבה דברים על המוח בצורה הזאת, אבל זה כמובן לא אומר לנו שום דבר על התנהגות, כי אני מסתכלת על מוח שהוא כבר לאחר המוות. היום בזכות ההתפתחות של התחום הזה של חקר מוח, כמו שאמרתי, יש לנו כלים שמאפשרים לנו להסתכל על מוחות של אנשים בעודם בחיים,
אז למשל, מה שרואים פה בשקף למעלה, תמונה של מכשיר שנקרא MRI, שנמצא היום בארץ בכל בית חולים גדול, בכל מכון רפואי גדול, משמש כמובן גם לצרכים של רפואה, אבל בתחום של חקר מוח נהיה כלי מאוד מאוד פופולרי, הוא מאפשר לי להכניס אנשים לתוך המכשיר הזה, לצלם תמונות של המוח שלהם ברזולוציה מאוד מאוד גבוהה, והתמונות האלה יכולות להיות או תמונות של מבנה המוח, או תמונות של תפקוד המוח. זאת אומרת, אני יכולה ממש להסתכל בזמן אמת, איך אזורים שונים במוח מתפקדים. עכשיו, מה שיפה זה שהבן אדם, שהוא שוכב בתוך ה-MRI, הוא ער לחלוטין, כי זה לא מסוכן, וזה לא כואב, וזה לא עושה שום נזק למוח. אז הבן אדם שוכב שם בפנים, הוא ער לחלוטין, ותוך כדי זה שהוא שם בפנים, אני יכולה לדבר איתו, לשאול אותו שאלות, לתת לו לעשות כל מיני מטלות, ולבדוק מה קורה בתוך המוח שלו. מכשיר נוסף שאתם רואים למטה, זה מכשיר שנקרא EEG, מכשיר שקיים כבר יותר מ-100 שנה, אבל בשנים האחרונות מאוד התפתח. EEG זה בעצם אלקטרודות שאני מחברת לקרקפת, והאלקטרודות האלה מודדות פעילות חשמלית של תאי מוח, וגם פה אני יכולה לקבל ממש מפות של פעילות מוחית, תוך כדי זה שהבן אדם עושה כל מיני דברים, מדבר איתי וכולי. שוב פעם, זה לא מסוכן, זה לא פוגע במוח, זה לא עושה שום נזק, ולכן אפשר אפילו לחבר לזה ילדים מאוד מאוד קטנים. פה בתמונה אתם רואים ממש תינוק בין משהו כמו חצי שנה, שנה, שאין שום בעיה לחבר אותו לכלי הזה ולעשות מחקר. ובעצם אפשר להגיד שהיום אנחנו מתחילים לעבור ממהפכת המוח למהפכת התודעה, כשאנחנו מתחילים היום באמת לשאול שאלות על התודעה האנושית. אנחנו שואלים שאלות על המחשבות שלנו, על הרגשות שלנו, על ההתנהגות החברתית שלנו, על תהליכים כמו קבלת החלטות, ניהול קשב, על הדבר הזה שנקרא תפיסת העצמי, המון המון שאלות מאוד עמוקות שנוגעות לטבע האנושי, שפעם בלי המכשירים האלה אי אפשר היה לשאול אותן. אז כמו שאמרתי, היום אנחנו עדיין חוקרים את המוח, אבל אנחנו כבר מתחילים גם לחקור את התודעה, ואנחנו מסוגלים לחבר בין תהליכים מוחיים לבין תהליכים תודעתיים, כמו שאמרתי קודם, רגשות, מחשבות, זיכרונות, כל הדברים האלה שהופכים אותנו למי שאנחנו. אם המילה תודעה מפריעה לכם, פשוט תחליפו אותה במילה נפש. בסדר? מבחינתי, תודעה, נפש, לצורך המפגש הזה, זה אותו דבר. אז מתוך המחקרים האלה על המוח ועל התודעה, יצאו המון המון תובנות מעניינות. אני בחרתי להתמקד בשלוש תובנות חשובות שיש להם גם השלכות פרקטיות על החיים שלנו, והתובנות האלה בעצם אומרות לנו משהו על איך אנחנו יכולים לשמור על בריאות המוח ועל בריאות הנפש. אז אני אדבר קצת על כל אחת מהתובנות האלה. התובנה הראשונה היא שהמוחות שלנו פלסטיים. התובנה השנייה היא שהמוח והגוף שלנו מחוברים בקשרים אדוקים ודו-כיווניים. והתובנה השלישית היא שנולדנו להיות יצורים חברתיים. עכשיו אנחנו נפרט קצת על כל אחד מהדברים המעניינים האלה. אז אנחנו מתחילים עם התובנה שהמוחות שלנו פלסטיים. מדברים בשנים האחרונות הרבה על הנושא הזה של פלסטיות מוחית. בואו נבין רגע מה המשמעות של זה. כשאני מדברת על פלסטיות מוחית, כשאני אומרת שהמוח האנושי הוא פלסטי, אני בעצם אומרת שהמוח שלנו כל הזמן משתנה בתגובה להתנסויות ולחוויות שאנחנו עוברים בחיים שלנו, אוקיי? עכשיו, פלסטיות מוחית זה לא דבר חדש. יודעים שהמוח הוא פלסטי, אבל פעם הייתה איזושהי הנחה, שהיום אנחנו יודעים שהיא לא נכונה, שהפלסטיות המוחית היא קיימת רק אצל ילדים. וברגע שאתה מפסיק להיות ילד, המוח הוא כבר לא פלסטי, או שהפלסטיות שלו יורדת מאוד מאוד מאוד, ואתה כבר מאוד מאוד קשה לך להשתנות. ואז הייתה מין אמונה כזאת, שמי שאתה בגיל 4 ובגיל 6, זה מי שאתה תהיה לאורך כל החיים. היום אנחנו יודעים שהדבר הזה הוא לא נכון, אנחנו יודעים שפלסטיות מוחית זה תכונה שהולכת איתנו לאורך כל החיים. עכשיו, בוודאי שככל שאנחנו יותר צעירים, ככה המוח שלנו הוא יותר פלסטי, בסדר? לילדים יש מוחות יותר פלסטיים מלאנשים מבוגרים, אבל גם אצל אנשים מבוגרים הפלסטיות המוחית היא מאוד מאוד גבוהה, וזה אומר שאנחנו בעצם יצורים שכל החיים שלהם לומדים ומתפתחים ומשתנים, בתגובה למה שקורה בעולם, אוקיי? עכשיו, עוד דבר מאוד מעניין שאנחנו ראינו בשנים האחרונות, ותכף אני אראה לכם מחקר שממחיש את זה בצורה מאוד מאוד יפה, זה שהמוח שלנו משתנה לא רק בתגובה
לחוויות חיצוניות, לכל מיני דברים שאני פוגשת בעולם החיצוני, אלא המוח שלנו משתנה גם בתגובה לתהליכים פנימיים, אוקיי? עכשיו, אני אומרת פה בעצם משהו מאוד רדיקלי, אבל הוא נכון, כל המחקרים מראים שהוא נכון. מה שאני בעצם אומרת, זה שהמוח שלי יכול להשתנות גם בתגובה לכל מיני תהליכים נפשיים. זאת אומרת, סוג המחשבות שאני חושבת, סוג הרגשות שאני מרגישה, סוג הזיכרונות שאני מתעסקת איתם ביום-יום, יכולים להשפיע על האופן שבו המוח שלנו בנוי ומתפקד, אוקיי? אז מה שאני בעצם אומרת, זה שאנחנו יודעים שהמוח שלנו מייצר את התודעה, דיברתי על זה בהתחלה עם הציטוט של פרנסיס קריק, המוח מייצר את התודעה, אבל זה עובד גם לכיוון ההפוך, כשם שהמוח מייצר את התודעה, תהליכים תודעתיים או תהליכים נפשיים יכולים להשפיע על מבנה ותפקוד המוח ברמה הביולוגית, וזה דברים שאפשר למדוד אותם. עכשיו, גם פה יש מסר מאוד מאוד אופטימי. המסר בעצם אומר שאם אנחנו נלמד לעבוד עם העולם הפנימי שלנו, אם אנחנו נלמד לנהל בצורה מיטיבה את המחשבות שלנו והרגשות שלנו והזיכרונות שלנו, אנחנו בעצם נוכל לשמור על המוח שלנו בריא. אז ככל שאנחנו משקיעים ברווחה הנפשית שלנו, אנחנו בעצם גם משקיעים בבריאות המוחית שלנו. ואני רוצה לתת שתי דוגמאות שממחישות. הדוגמה הראשונה מעולם המדיטציה, אמרתי לכם שאני עובדת במרכז שאנחנו מתעסקים עם ההשפעות של מדיטציה על המוח, ויש סוג אחד של מדיטציה שנקראת מדיטציית מיינדפולנס, או קשיבות בעברית, שבשנים האחרונות היא הפכה להיות מאוד מאוד פופולרית, ויש עליה הרבה מאוד מחקרים, ואני מראה לכם פה בשקף תמונה מתוך מחקר שיצא ב-2011, והמחקר הזה רצה לבדוק מה קורה במוח של אנשים שלומדים לתרגל מדיטציה. אז מה שהם עשו, הם בעצם לקחו אנשים שמעולם לא תרגלו מדיטציה, והכניסו אותם לתוך ה-MRI, המכשיר שהזכרתי קודם, והסתכלו על מבנה המוח שלהם. אחרי זה שלחו אותם לקורס מדיטציה שנמשך בסך הכל 8 שבועות. האנשים האלה היו נפגשים פעם בשבוע עם מדריך שלימד אותם לתרגל מדיטציה, והם היו מתרגלים בבית עוד 3-4 פעמים בשבוע, משהו כמו חצי שעה כל יום. וכשנגמר הקורס, שוב פעם צילמו להם את המוח, ומה שהמחקר הזה בעצם הראה, שבתום אותם 8 שבועות של מדיטציה, כבר היה אפשר לראות שינויים במבנה המוח, באזורים שקשורים לזיכרון ולמידה, באזורים שקשורים לויסות רגשי, היכולת לנהל רגשות, באזורים שקשורים לאמפתיה, היכולת להזדהות עם אנשים אחרים. והדבר הזה היה מלווה כמובן גם בהשפעות פסיכולוגיות. אנשים דיווחו שיותר קל להם ללמוד ולזכור דברים. אנשים דיווחו שהם יותר מבוססים מבחינה רגשית. אנשים דיווחו שהם מרגישים יותר אמפתיה כלפי אנשים אחרים, וכאמור רואים את זה גם משתקף במבנה המוח. והמחקר הזה מראה בצורה מאוד מאוד יפה איך שאנחנו בעצם עובדים על העולם הפנימי שלנו, על העולם הנפשי שלנו, אנחנו יכולים להשפיע על מבנה המוח, שוב פעם, ברמה הביולוגית, כי תרגול של מדיטציה סך הכל זה תהליך נפשי. כשאנשים מתרגלים מדיטציה, הם יושבים, הם עוצמים את העיניים, הם מפנים את הקשב פנימה, והם מתחילים לשים לב למה שקורה בפנים, למחשבות, לתחושות, לרגשות. אז התרגול הזה הוא תרגול שהוא לחלוטין מנטלי נפשי, ולמרות שהתרגול הזה הוא לחלוטין תרגול מנטלי ונפשי, הנה הוא מצליח ממש לשנות את המבנה של המוח ברמה הביולוגית, אוקיי? יש חוקר מוח שאני מאוד אוהבת שנקרא ריצ'י דיווידסון, והוא אמר על כל המחקרים האלה של המדיטציה, you can change your brain by changing your mind. בסדר, אז שוב פעם, אם אתה עובד על התודעה שלך, אם אתה עובד על התהליכים הנפשיים, אתה יכול לגרום לשינויים ברמה המוחית, אוקיי? אז זאת דוגמה מאוד מעניינת, שמראה איך כל מיני תרגולים מנטליים יכולים להיות בעצם תרגולים מוחיים, ואנחנו יודעים היום שתרגולי מדיטציה זה בעצם תרגול מוחי, זה כמו חדר כושר למוח. אבל לא נשאיר את זה רק בעולם המדיטציה, אני אגיד לכם שגם למשל בעולם הפסיכולוגי, זה בדיוק מה שקורה כשאנשים הולכים לטיפול של פסיכותרפיה, בסדר? אם יש בן אדם שסובל מאיזושהי מצוקה, והוא הולך לפסיכותרפיסט או לפסיכותרפיסטית, בין אם זה פסיכולוג או פסיכולוגית, או לא משנה, מטפל מכל סוג שהוא, והוא יושב עם המטפל או המטפלת במשרד, ועוברים שם איזשהו תהליך נפשי, בסדר?
מדברים, מלבדים כל מיני בעיות, מקבלים כל מיני כלים להתמודד עם הקשיים של החיים. שוב פעם, זה טיפול שהוא פסיכולוגי, זה טיפול שהוא מנטלי, נפשי. והנה, יש היום כבר המון המון מחקרים שמראים שכשאנשים עושים טיפול פסיכולוגי, הדבר הזה מתבטא בשינויים במוח. אז אם אני לוקחת אנשים שלמשל סובלים מדיכאון, ואני מחלקת אותם לשתי קבוצות, קבוצה אחת מקבלת תרופות פסיכיאטריות נגד דיכאון, והקבוצה השנייה הולכת לפסיכולוג, ואני מצלמת להם את המוח בתחילת הטיפול ובסוף הטיפול, אני רואה שגם האנשים שקיבלו תרופות פסיכיאטריות, וגם האנשים שהלכו לטיפול פסיכולוגי, המוח שלהם השתנה, ויחד עם השינוי המוחי הזה, אני כמובן רואה שינוי מחשבתי, רגשי והתנהגותי, וככל שהמוח משתנה יותר, אז גם אנשים מדווחים על זה שמצבם משתפר והטיפול בעצם עובד. עכשיו אני אומרת את זה כי הרבה פעמים אנשים נרתעים מלקחת תרופות פסיכיאטריות בגלל שהם מפחדים שזה ישנה להם את המוח, ואני אומרת להם, אבל יש לי חדשות בשבילכם, גם כשאתם הולכים לטיפול פסיכולוגי, זה משנה לכם את המוח, וזה בסדר גמור, זה מה שצריך לקרות שם, בסדר? כי בלי שינוי מוחי לא יכול להיות שינוי בתודעה או שינוי בתהליכים נפשיים, ושוב פעם, זה משהו מאוד מאוד חיובי, זה אומר שאם אנחנו נדע לעבוד עם העולם הפנימי, שוב, בין אם זה דרך תרגולים מנטליים או מוחיים, בין אם זה דרך עבודה עם אנשי מקצוע בתחום של בריאות הנפש, אנחנו נוכל לשנות את המוח בדרכים שמטיבות איתנו, בדרכים ששומרות על הרווחה הנפשית שלנו. ואם אני מתרגמת את זה לאיזושהי משמעות מעשית, בסדר, מה אני עושה עם זה עכשיו בחיי היומיום, אז אנחנו מבינים שאנחנו צריכים להכניס לתוך חיי היומיום שלנו מה שנקרא עצירות סדירות לטובת טיפוח התודעה בדרכים שונות. אנחנו צריכים באופן מכוון מדי פעם לעצור ולעשות איזשהו סוג של אימון מנטלי או אימון מוחי שעוזר לנו לטפח את עולם הנפש, ועל ידי טיפוח עולם הנפש אנחנו בעצם מטפחים את המוח. זה מה שנקרא היגיינה מנטלית. כמו שאנחנו שומרים למשל על היגיינה של השיניים, אנחנו יודעים שכל יום צריך לצחצח את השיניים בבוקר ובערב כדי שהם יהיו נקיות, ואנחנו יודעים שצריך להתקלח פעם ביום כדי שהגוף יהיה נקי, צריך גם למוח לעשות את הצחצוח הזה, בסדר? לחשוב מה אני יכול לעשות במהלך היום-יום, שעוזר לי קצת לנקות את המוח ולשמור שם על היגיינה. ושוב פעם, זה יכול להיות דרך תרגולים של מדיטציה, זה יכול להיות דרך דמיון מודרך, זה יכול להיות דרך כל מיני תרגילים של הרפיה, זה יכול להיות דרך זה שאני שם אוזניות ושומע קצת מוזיקה שמרגיעה אותי, זה יכול להיות דרך זה שאני נפגש עם איזה חבר או חברה לכוס קפה, כן? כל הדברים הקטנים האלה, כל העצירות האלה שעוזרות לנו להירגע, קצת לצאת משטף החיים המטורף שאנחנו נמצאים בו, זה היגיינה מנטלית, וזה מאוד מאוד חשוב לעשות את זה על בסיס קבוע, לפחות 3-4 פעמים בשבוע, אוקיי? אז אנחנו ממשיכים, דיברנו על התובנה הזאת שהמוחות שלנו פלסטיים, ועכשיו אנחנו עוברים לתובנה הבאה, שאומרת שהמוח והגוף מחוברים בקשרים אדוקים ודו-כיווניים. ופה אני אגיד שגם כאן חל איזשהו שינוי פרדיגמה בהתייחסות שלנו כחוקרי מוח לקשרים בין המוח לגוף. אם הייתם שואלים פעם חוקר מוח איך צריך לתאר את הקשרים בין המוח לגוף, אז הייתם רואים את מה שנמצא בחלק העליון של השקף, שזה מוח שיוצא ממנו חץ, שהוא חד-כיווני לכיוון הגוף, וחוקרי מוח היו אומרים לכם, המוח משפיע על הגוף, המוח מנהל את הגוף, אבל הגוף לא יכול לעשות את אותו דבר לכיוון השני. זאת אומרת, המוח שולט בגוף, הגוף לא יכול להשפיע על מה שקורה בתוך המוח. בשנים האחרונות ברור לנו שזה ממש ממש לא נכון, והיום הדרך הנכונה לתאר את הקשרים בין המוח לגוף זה עם חץ דו-כיווני. אנחנו מבינים היום שכשם שהמוח משפיע על הגוף, גם הגוף יכול להשפיע על המוח. יש לנו המון המון מערכות גופניות שמתקשרות עם המוח ויכולות להשפיע על התפקוד שלו. אני אתן לכם דוגמה, למשל מערכת החיסון שלנו, שאנחנו מכירים אותה בעיקר בהקשר לזה שהיא אמורה להגן עלינו מפני מחלות, אז מערכת החיסון גם מדברת עם המוח ומשפיעה על איך שהוא מתפקד. ההורמונים שלנו, שזה חומרים כימיים שמשתחררים בגוף, יכולים להיכנס למוח ולהשפיע עליו. בשנים האחרונות, אני מניחה שחלקכם שמעתם על זה, אפילו מדברים על זה שחיידקי המעיים שלנו יכולים באיזשהו אופן להשפיע
על איך שהמוח מתפקד. בסדר? אז יש המון המון מערכות גופניות שמתקשרות ישירות עם המוח, ומשפיעות בצורה מאוד משמעותית על איך שהוא מתפקד, ולכן ברור לנו שאם אנחנו רוצים להבין באמת איך עובד המוח האנושי, אנחנו חייבים להבין את הקשרים האלה בין המוח לגוף, ושוב פעם, יש פה עוד פעם איזשהו מסר מאוד חשוב שאומר, אני יכול להשפיע על המוח דרך זה שאני עובד על הגוף, כי כשאני משפיע על תהליכים גופניים, התהליכים הגופניים האלה באופן ישיר משפיעים על תהליכים מוחיים. אני בחרתי להרחיב קצת לגבי הנושא של פעילות גופנית, ולהגיד לכם שאנחנו יודעים היום שאחד הדברים הכי חשובים לבריאות המוח ולבריאות הנפש, זה לעשות פעילות גופנית על בסיס קבוע. אין לי זמן להרחיב, אבל אני אגיד לכם שאנחנו מבינים היום שאנשים שעושים פעילות גופנית על בסיס קבוע, ולכן הם בכושר יותר טוב, הם הרבה יותר בריאים בכל הרמות, ברמה הנפשית, ברמה הגופנית, ברמה הקוגנטיבית, ברמה הרגשית, ולמעשה אנחנו יודעים היום שפעילות גופנית זה אחד התנאים להזדקנות מיטבית. בסדר? כשאנחנו מסתכלים על אנשים, כשהם מזדקנים, ואנחנו שואלים מה מאפיין אנשים שההזדקנות שלהם היא מיטבית, שהם נשארים בריאים גם אל תוך גילי הזקנה, אנחנו רואים שהרבה פעמים הדבר הזה יושב על כמה ספורט הם עושים ועל רמות הכושר הגופני שלהם. והיום יש כבר הרבה מאוד מחקרים שקושרים בין פעילות גופנית לבין הגנה מפני כל מיני מחלות או תסמונות שקשורות למוח. אתן לכם כמה דוגמאות. למשל, ברור לנו היום שאנשים שנמצאים בכושר יותר גבוה, כי הם עושים פעילות גופנית על בסיס קבוע, הסיכון שלהם לפתח דימנציה יורד. בתוך דימנציה אני מתייחסת גם לאלצהיימר וכל הדברים הלא נעימים האלה. אנחנו יודעים שאנשים שעושים פעילות גופנית על בסיס קבוע, יש פחות סיכוי שהם יפתחו כל מיני הפרעות חרדה, או אם כבר יש להם הפרעות חרדה, זה עוזר להפחית את הסימפטומים. אותו דבר לגבי דיכאון, אנשים שעוסקים בפעילות גופנית על בסיס קבוע, יש פחות סיכון שהם יפתחו דיכאון, ואם הם בדיכאון הרבה פעמים זה מאוד משפר את המצב שלהם. פרקינסון, שהיא מחלה שמשפיעה באופן ישיר על יכולת התנועה שלנו, אבל זה מחלה של המוח. אנשים שעושים פעילות גופנית על בסיס קבוע, הסיכון לפתח פרקינסון יורד, וגם כל העולם של הפרעות קשב וריכוז. אז אנחנו יודעים שאנשים שיש להם הפרעות קשב וריכוז, פעילות גופנית הרבה פעמים מאוד מאוד עוזרת להם, אוקיי? אז לזכור שפעילות גופנית יכולה מאוד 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 לשמור על בריאות המוח ועל בריאות הנפש. דרך אגב, אני אגיד, כי אני כבר צופה את השאלה, כמה פעילות גופנית צריך לעשות. אז המחקרים מראים לנו שמספיק לעשות משהו כמו 3-4 פעמים בשבוע, חצי שעה, 45 דקות של פעילות אירובית, רוב המחקרים הם על פעילות אירובית, זה לא חייבים להשתגע, לא צריך לרוץ מרתון, לא צריך לעשות טריאטלון איש ברזל, 3-4 פעמים בשבוע, פעילות גופנית אירובית מתונה, זה עושה את האפקט, זה good enough. בסדר? אז אם יש פה אנשים שעושים את זה על בסיס קבוע, אני מחזקת את ידיכם, ואם יש פה אנשים שלא עושים את זה על בסיס קבוע, אז אני מקווה שההרצאה הזאת תיתן לכם את המוטיבציה להכניס את זה לחיים שלכם, כי באמת זה אחד הדברים הכי חשובים שאפשר לעשות בשביל לשמור על הבריאות למוח. עכשיו, באותו נושא, אנחנו עדיין נמצאים בהשפעות של הגוף על המוח, אני רוצה גם לדבר ממש בקצרה על החשיבות של יציאה לחיק הטבע. בסדר? דיברתי על פעילות גופנית, אני רוצה לדבר על החשיבות של יציאה לחיק הטבע ולהגיד לכם שיש המון מחקרים בשנים האחרונות שמראים שכשאנחנו מבלים בחיק הטבע, זה מאוד מאוד תומך בבריאות המוחית ובבריאות הנפשית שלנו. וזה כנראה כי כשאנחנו יוצאים לחיק הטבע, הסביבה הטבעית, למשל אם אנחנו יוצאים לפארק העירוני או יוצאים לטייל באיזושהי חורשה, הסביבה הזאת מבחינה חושית היא סביבה מאוד מאוזנת. אחד הדברים שמאוד מקשים עלינו בעולם המודרני, זה שאנחנו בעצם חיים בסביבה שהיא עמוסה בגירויים, שהיא עמוסה בהסחות, והקשב שלנו, קשה לנו נורא לנהל אותו, כי כל הזמן יש דברים שמושכים אותו לכל מיני כיוונים. עצם העובדה שאנחנו מסתובבים עם טלפונים, והטלפונים האלה כל הזמן מצפצפים ורוטטים, זה כל הזמן מושך את הקשב שלנו, ואנחנו יודעים שאנשים מדווחים שקשה להם להתרכז, הם הרבה פעמים מרגישים מוצפים. והמחקרים מראים שכשאנחנו יוצאים לחיק הטבע, בגלל שהסביבה שם היא הרבה פחות עמוסה, והיא הרבה פחות מציפה מבחינה חושית, זה מאפשר למערכות הקשב שלנו במוח להתאושש,
וזה מאוד מאוד תומך גם בתפקוד הקוגנטיבי, אבל גם בתפקוד הרגשי, זה עוזר להפחית סטרס, זה עוזר להעלות רגשות חיוביים, ואני אספר לכם ממש בשתי דקות על מחקר שנעשה לפני כמה שנים בארצות הברית, ששם בעצם לקחו אנשים, הביאו אותם למעבדה, ונתנו להם לעשות איזושהי מטלה קוגנטיבית מאוד מאוד קשה, שהמטרה הייתה לעייף אותם מבחינה קשבית, להציף אותם בגירויים ולעייף אותם מבחינה קשבית, ואז חילקו אותם לשתי קבוצות, קבוצה אחת שלחו אותם לטייל ברחוב עירוני סואן, והקבוצה השנייה שלחו אותה לטייל באיזשהו פארק עירוני, ואז הם חזרו למעבדה ובדקו את התפקוד הקוגניטיבי שלהם ובדקו את מצב הרוח שלהם, והראו שאותם אנשים שטיילו בפארק, גם התפקוד הקוגניטיבי שלהם השתפר, וגם מצב הרוח שלהם השתפר כתוצאה משהייה בחיק הטבע. בסדר? אז זה עוד משהו שאנחנו יכולים לעשות לטובת הגוף שלנו, לצאת החוצה לטבע, לאפשר למוח שלנו לנוח מכל העומס ומכל הגירויים שמציפים אותנו כל הזמן, זה מאוד מאוד חשוב. ושוב פעם, אם אני מסכמת את המשמעות המעשית של הדבר הזה שדיברנו עליו עכשיו, אמרנו קודם, צריך לעשות עצירות סדירות בשביל היגיינה מנטלית, בשביל לעשות כל מיני תרגולים שמשפרים את התודעה, ועכשיו אני אומרת לכם, צריך גם לעשות עצירות סדירות לטובת טיפוח הגוף, בין אם זה פעילות גופנית, כמו שאמרנו, 3-4 פעמים בשבוע, בין אם זה יציאה לחיק הטבע, לצאת לפארק העירוני, אם יש פה אנשים שיש להם חצר, אז פשוט לצאת לחצר ולשבת קצת בחוץ וליהנות מאור השמש ומציאות הציפורים. ואם אפשר לשלב את שני הדברים האלה, אז בכלל זה נפלא, לעשות פעילות גופנית בפארק, בחיק הטבע, ואז מרוויחים את הטוב שבכל העולמות. זה מאוד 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 חשוב בשביל המוח, ואני אומרת שוב פעם, כנראה אחד הדברים הכי חשובים שאנחנו יכולים לעשות בשביל המוח שלנו, זה להזיז את הגוף. המוח שלנו צריך גוף שזז, יש משהו מאוד לא טוב בשביל המוח שלנו ומאוד לא טבעי בישיבה ממושכת על כיסא, שזה המצב שבו רובנו נמצאים בעולם המודרני. בסדר? אז לקום, לזוז, לצאת מהבית, לצאת לחיק הטבע, מאוד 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 חשוב, על בסיס קבוע, להפוך את זה ממש להרגל. אוקיי, אז דיברנו על זה שהמוחות שלנו פלסטיים, דיברנו על זה שהמוח והגוף מחוברים בקשרים אדוקים ודו-כיווניים. אנחנו מגיעים עכשיו לתובנה השלישית והאחרונה שבחרתי להציג בפניכם, וזאת התובנה שאנחנו נולדנו להיות יצורים חברתיים, אוקיי? עכשיו, מה זה אומר שנולדנו להיות יצורים חברתיים? זה אומר שאנחנו נולדים ממוח שברמה הביולוגית מכין אותנו לתפקד בסיטואציות חברתיות מלידה, בסדר? באופן טבעי, באופן ביולוגי, יש לנו מערכות מוחיות שהתפקיד שלהן זה לייצר התנהגות חברתית. והיום יש מחקרים שמראים שיש לנו ממש מנגנונים מוחיים מולדים, שהתפקיד שלהם זה לעזור לנו להיות אמפתיים ונדיבים, ולרצות לעזור לאנשים אחרים, בסדר? המחקר ממש מראה שאנחנו נולדים עם התכונות האלה. עכשיו, הבעיה היא שהתכונות האלה, למרות שאנחנו נולדים איתן, הן לא מתפתחות מעצמן, ואת הנטיות החברתיות שלנו צריך לטפח, אוקיי? צריך לגרום לאנשים באופן מכוון לעבוד על התכונות האלה של אמפתיה, של נדיבות ושל רצון לעזור. עכשיו, למה זה כל כך חשוב מהמבט של טיפוח המוח? כי אנחנו יודעים היום מהרבה מאוד מחקרים שאנשים שהם יותר נדיבים ויותר אמפתיים ויותר עוזרים לזולת, הם אנשים יותר בריאים, גם ברמה הגופנית וגם ברמה הנפשית וגם ברמה המוחית. בסדר? יש מנגנון ביולוגי שגורם לנו, ברגע שאנחנו עוזרים לאנשים אחרים, הוא גורם לנו להרגיש טוב. ככה המוח שלנו עובד. ולכן אם אנחנו נדע לטפח את הנטיות האלה החברתיות של עזרה לזולת ונדיבות ורצון לעזור, אנחנו גם הופכים את העולם למקום טוב יותר, ואנשים אחרים יותר נעים להם להיות איתנו, ואנחנו גם תורמים לבריאות האישית שלנו. אני אתן לכם ככה ממש על קצה המזלג שתי דוגמאות למערכות מוחיות שקשורות לתפקוד החברתי שלנו. אז למשל יש לנו במוח אזור שנקרא אינסולה, ומה שרואים פה בשקף, אתם רואים, זה בעצם אזור בקליפת המוח שנמצא איפשהו מתחת לאוזניים שלנו. האינסולה זה אזור שבין שאר הדברים שהוא עושה, מחבר אותנו לאנשים אחרים, ולמה אני מתכוונת? האזור הזה, האינסולה בתוך המוח, הוא חלק ממערכת האמפתיה שלנו. אז למשל, אם אני עכשיו חווה איזושהי חוויה שכואבת לי, נגיד שאני חותכת סלט ונחתכתי מהסכין וכואב לי,
האינסולה מתחילה לעבוד כי חלק ממערכת הכאב של המוח. מה שמעניין זה שאם אני עכשיו אסתכל על מישהו שחותך סלט והוא נחתך מהסכין, האינסולה שלי תתחיל לעבוד כאילו שאני בעצמי נחתכתי. אז זה בעצם איזשהו מנגנון שמחבר בינינו לבין אנשים אחרים, ואנחנו יודעים שזה אזור שעוזר לנו להרגיש אמפתיה, שעוזר לנו להרגיש הזדהות עם הסבל של אנשים אחרים. והמנגנון השני שאני אדבר עליו זה בעצם מנגנון הורמונלי. יש לנו במוח הורמון שנקרא אוקסיטוצין, יכול להיות שחלקכם שמעתם עליו, הורמון מאוד מפורסם, בתקשורת הפופולרית קוראים לו הורמון האהבה, אבל זה לא נכון לקרוא לו הורמון האהבה, יותר נכון לקרוא לו ההורמון החברתי, כי אוקסיטוצין זה הורמון שמופרש בתוך המוח כשאנחנו בסיטואציות חברתיות, ומה שאוקסיטוצין עושה זה מפחית חרדה ומעלה רגשות חיוביים. עכשיו, עצם העובדה שהוא משתחרר בסיטואציות חברתיות אומר לנו שמבחינת המוח סיטואציה חברתית היא סיטואציה חיובית, בסדר? ואוקסיטוצין גורם לנו או עוזר לנו לייצר קשרים חברתיים, לייצר מערכות יחסים אינטימיות עם בני זוג, עם חברים, עם משפחה וכולי, וזה ממש, כמו שאמרתי, זה מערכות שאנחנו נולדים איתן. ורק לחזור שוב פעם למה שאמרתי קודם, שאנחנו יודעים היום באמת מהמון המון מחקרים שעזרה לזולת, ההפעלה של אותן מערכות מוחיות שגורמות לנו לרצות לעזור לאנשים אחרים, זאת הדרך הכי מהירה להפעיל את מה שנקרא מרכז העונג המוחי, אותו אזור במוח שגורם לנו לרגשות חיוביים ולתחושות מאוד מאוד טובות, וכמו שאמרתי זה תומך ברווחה הנפשית שלנו. ואם אנחנו שוב פעם מנסים לגזור מזה איזושהי משמעות מעשית, מה זה אומר? זה אומר שאנחנו צריכים להכניס לתוך החיים שלנו, לתוך שגרת היום-יום, עצירות סדירות, לטובת טיפוח של מערכות יחסים חברתיות וחיבור לקהילה. בסדר? קהילה זה מושג מאוד מאוד חשוב. שוב פעם, בשנה האחרונה כולנו מבינים את החשיבות של קהילה, את החשיבות של תמיכה חברתית, זה היה מאוד חסר לנו עם כל הריחוק החברתי והסגרים והבידודים. והיום ברור לנו שזה מאוד מאוד חשוב לטפח יחסים חברתיים ולמצוא קהילות להשתייך אליהם בשביל לשמור על בריאות המוח, כי בדידות היא מצב לא טוב, היא מצב שפוגע בבריאות שלנו בכל הרמות. בסדר? אז אני מזמינה אתכם ככה לבדוק עם עצמכם שיש לכם, אני מקווה שיש לכם בחיים באמת אנשים קרובים, איזושהי רשת תמיכה חברתית שעוזרת לכם, ושיש קהילות שאתם משתייכות אליהן, זה יכול להיות דרך חוגים, התנדבות, ההרצאות האלה, אנחנו פה היום בונים איזשהו סוג של קהילה, אז הנה עצם זה שאתם משתתפים בהרצאה הזאת, זה כבר תומך בבריאות, בבריאות המוח, זה מאוד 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 חשוב. אז אנחנו ככה, אני חותרת לסיום, ואם אני מסכמת את כל הדברים שדיברנו עליהם, דיברנו על זה שהמוח הוא פלסטי, דיברנו על זה שיש קשרים בין המוח לגוף, ושדרך טיפוח הגוף אנחנו יכולים לטפח את המוח והתודעה, ודיברנו על החשיבות של הקשרים החברתיים שלנו. מה שאני בעצם רוצה להגיד לכם, זה שיש המון המון דברים יחסית פשוטים, המון הרגלים יחסית פשוטים, שאנחנו יכולים לשלב בשגרת היומיום שלנו, שיכולים לעשות דברים נפלאים לבריאות המוח, ולבריאות הנפש, ולבריאות הגוף, ולבריאות התודעה. ושיכולים לקדם אותנו למצב הזה שאנחנו קוראים לו רווחה נפשית. אני רוצה להגיד לכם שהיום חוקרי מוח מתייחסים לרווחה נפשית כאל מיומנות שאפשר לרכוש אותה ולטפח אותה. זאת אומרת, רווחה נפשית זה לא משהו שאו שיש לי או שאין לי, זה משהו שאני צריכה לדאוג לבנות אותו דרך הדברים שדיברנו עליהם, דרך הרגלים שמטפחים את התודעה, דרך הרגלים שמטפחים את הגוף ודרך הרגלים שמטפחים את המוח, ותמיד לזכור שמוח, גוף, תודעה, זה שלושה דברים שאי אפשר להפריד ביניהם, בסדר? יש, זה, אני קוראת לזה השילוש הקדוש של הפסיכולוגיה האנושית, הקשרים בין המוח לגוף לתודעה הם קשרים שאי אפשר לנתק אותם, והם קשרים דו-כיווניים, וכשאנחנו עובדים על התודעה, אנחנו משפיעים על הגוף והמוח. וכשאנחנו עובדים על הגוף, אנחנו משפיעים על המוח ועל התודעה, וכשאנחנו עובדים על המוח, אנחנו משפיעים על הגוף והתודעה, ושוב פעם, בעיניי זה נפלא, כי זה אומר שיש לנו המון המון אופציות שיכולות לעזור לנו לתמוך בעצמנו, מבחינה מוחית וגופנית ותודעתית, ושוב פעם, בעולם של היום זה מאוד חשוב, דרך אגב, גם אחרי הקורונה. הקורונה, אני חושבת,
עשתה את זה הרבה יותר בולט, אבל בואו נזכור שגם אחרי שהקורונה תעבור, עדיין אנחנו נשאר בעולם שמאמין בפנינו הרבה מאוד אתגרים לרווחה הנפשית שלנו, ואסור לנו להתייחס לזה כמובן מאליו, ואני ממש ככה מעומק הלב אומרת לכם, בואו כולנו נבין שההרגלים האלה שעוזרים לנו לשמור על בריאות המוח, הם הרגלים שאנחנו ממש חייבים לשלב בתוך החיים שלנו, כדי להישאר בריאים בכל המובנים. ואני אסיים בציטוט של עיתונאי וסופר אמריקני בשם דן הריס. דן הריס במשך הרבה שנים עבד בתוכנית חדשות אמריקנית שנקראת נייטליין. הוא היה מגיש אותה והוא היה נחשב לעיתונאי מאוד מכובד ומאוד נחשב, והוא עבד בקצב חיים מאוד מאוד גבוה, היו לו חיים מטורפים, הוא כל הזמן היה בלחץ, ויום אחד, תוך כדי ההגשה של התוכנית, כשמיליוני אנשים צופים בו, הוא חטף התקף חרדה, והוא ממש התפרק מבחינה נפשית אל מול המצלמה, הוא לא יכל לנשום, הוא התחיל לבכות, והוא אומר, הרגשתי כאילו עוד רגע אני הולך למות, ולא הבנתי מה קורה לי. ואז הבנתי שזה היה לי כמו פטיש על הראש, אבל פטיש במובן החיובי, הבנתי שהגוף שלי והמוח שלי והתודעה שלי מנסים להגיד לי שאני חייב לעצור, שאני ממש ממש הגזמתי, שאני כל הזמן בסטרס, שאני לא מקדיש זמן לטפח את עצמי מבחינה נפשית, וזה היה בשבילי איזשהו כמו מין תמור הזהרה, אז הוא ככה הוריד את קצב החיים, התחיל לתרגל מיינדפולנס דרך אגב, ולעשות עוד כל מיני דברים אחרים שדיברנו עליהם היום, ואז הוא כתב ספר שמתאר את התהליך הזה שהוא עבר. אם הספר מעניין אתכם, זה ספר שבאנגלית נקרא 10% better. 10% better, 10% יותר טוב. אני לא יודעת אם הוא תורגם לעברית, אבל בטח אפשר לקנות אותו באנגלית. ודן הריס בעצם אומר, אנחנו מבלים כל כך הרבה זמן בטיפול בגוף שלנו, בתיקי המניות שלנו ובמכוניות שלנו, ומקדישים כל כך מעט זמן לטפל בפילטר היחיד שדרכו אנחנו חווים הכל, שזה כמובן המוח שלנו. אז אני מעודדת אתכם לא לקחת את המוח כמובן מאליו, להבין שצריך לטפח אותו ולטפל בו, כדי להישאר בריאים בכל המובנים האפשריים. ושוב פעם, זה לא מסובך במובן שיש דברים פשוטים שאפשר לעשות, שתורמים המון לרווחה הנפשית שלנו, בסדר? כמו שאמרתי, קצת פעילות גופנית, קצת לצאת החוצה מדי פעם, קצת תרגולים מנטליים, קשרים חברתיים, זה דברים שכולנו מסוגלים לעשות על בסיס קבוע, ובסופו של דבר אנחנו נפיק מזה הרבה מאוד. עכשיו אני אומרת את זה גם כי כחוקרת מוח, המון פעמים אנשים באים אליי ושואלים אותי על כל מיני טיפולים, טיפולים של אנטי-אייג'ינג, וכל מיני תוספי תזונה שעלו להם באינטרנט וכולי, ואני אומרת להם, לפני שאתם הולכים לטיפולים העיקריים ולכל מיני תוספי תזונה שמבטיחים לכם בדרך כלל הבטחות שווא, בואו נחזור לבייסיקס, בואו נשאל האם אנחנו נותנים למוח שלנו את הדברים הבסיסיים שהוא צריך, שדיברנו עליהם היום, ורק אז נלך לחפש כל מיני טיפולים יקרים וכל מיני תוספי תזונה מפוקפקים, ואני רוצה להגיד לכם שבמוח אין קיצורי דרך. אם בא אליכם מישהו ואומר, הנה, רק תיקחו את הכדור הזה וזה יעשה לכם אנטי-אייג'ינג למוח, או רק תיקחו את תוסף התזונה הזה וזה ישפר לכם את התפקוד הקוגניטיבי תוך שבועיים, הבן אדם הזה משקר לכם, אין דברים כאלה. בשביל לשמור על המוח, זה שוב פעם, אין קיצורי דרך, אין פתרונות קסם. זה משהו שצריך לעשות ברמה היומיומית, זה פשוט הרגל, בסדר? צריך לסגל הרגלים נכונים. אז בואו נתחיל משם, כדי שנהיה כולנו יותר בריאים. וזהו, וכמו שאמרתי לכם, אם ההרצאה הזאת הייתה לכם מעניינת, אז אתם מוזמנים לחפש אותנו באינטרנט, יש לנו אתר אינטרנט שיש שם המון המון חומרים על המוח, בעברית כמובן, הרצאות וסרטונים ומאמרים, דברים ממש מעניינים. פשוט תיכנסו לאינטרנט, תחפשו מרכז סגול למוח ותודעה, או אם יש לכם פייסבוק, אז להיכנס לפייסבוק ולחפש שם מרכז סגול למוח ותודעה, ואתם תמצאו אותנו שם. זהו, אני אצא מהשיתוף מסך, כדי שאני אוכל לראות אתכם בצורה יותר נוחה. תודה רבה על ההקשבה, כמו שאמרתי, אני מקווה שהיה לכם מעניין. ולדעתי עכשיו הצ'אט פתוח, אז אם יש לכם שאלות, אתם יכולים לכתוב אותן שם. אני כן מבקשת שנשאר על שאלות כתובות בצ'אט, ולא לפתוח מיקרופונים, כי אתם קבוצה ענקית, אתם יותר מ-300 איש,
אז אם כולם יתחילו לפתוח מיקרופונים, זה יהיה מאוד מאוד בעייתי לנהל את זה. בסדר? אז אם יש לכם שאלות, מוזמנים לכתוב אותם בצ'אט. תודה על כל מה שאתם כותבים, כותבים לי שהיה מעניין, אני ממש ממש מודה לכם. ומבקשים ממני להחזיר את השקף, אז אני, לינוי, אין לי בעיה לשלוח לכם את המצגת, אני לא יודעת אם אנשים נרשמים להרצאות האלה. יש לכם איזושהי דרך לשלוח להם את המצגת? אולי דרך מוטקה, לדעתי דרך מוטקה, לא דרכנו, דרך האתר של מוטקה, נראה תכף רותי. כן, אני נמצא דרך לפרסם את זה, אז... אולי עם, עם הקלטה של ההרצאה. כן. אז תשימו את זה לגע, אז אני אשלח את המצגת ואז יהיה לכם הכל. אז עכשיו אני, וואה, אני רואה שאתם כותבים שאלות, אתם הרבה אנשים, אני אשתדל לענות עד שבע על כמה שאלות שאני יוכל. אוקיי, אז שואלים אותי, האם אפשר להיפטר מכדורים נגד דיכאון דרך טיפול במוח? אז שוב פעם, היום בעולם של המחלות הפסיכיאטריות, ודיכאון נכנס תחת הכותרת של מחלות פסיכיאטריות, הטיפול שאנחנו יודעים לתת בצורה הכי טובה ויעילה זה טיפול תרופתי. יחד עם זאת, לאט לאט מתחילים לצוץ עוד ועוד ועוד טיפולים חדשים שהם לא טיפולים תרופתיים, למשל טיפולים שהם באמת ישירות למוח, יש שם כל מיני שיטות כאלה, למשל להשתיל אלקטרודות לתוך המוח ולתת שם גירויים חשמליים באופן ישיר. כרגע זה עדיין בשלבים ניסיוניים, אבל בעתיד לדעתי הדברים האלה יתפתחו, אז אפשר יהיה לעשות את זה. נכון להיום אנשים שסובלים מדיכאון, האופציות הטיפוליות שעומדות בפניהם זה או טיפול תרופתי או טיפול פסיכולוגי, ומה שבדרך כלל עובד הכי טוב זה שילוב של שני הדברים. טיפול תרופתי יחד עם טיפול פסיכולוגי, יחד עם פעילות גופנית, הזכרתי את זה קודם, פעילות גופנית זה דבר נפלא עבור אנשים שסובלים מדיכאון, וכמו שאמרתי, ככל שתחום חקר המוח מתקדם, יופיעו טיפולים יותר ויותר חדשניים שגם יהיו יותר יעילים, כי אנחנו יודעים שלצערנו הרבה פעמים הטיפולים התרופתיים וגם הטיפולים הפסיכולוגיים לא מצליחים לעזור לכולם, ולכן אנחנו ממשיכים במרץ לחפש טיפולים חדשים. שואלים אותי מה דעתי על תל לחץ. אז זה מתחבר למה שאמרתי בסוף לגבי טיפולים יקרים. תראו, יש כל מיני מחקרים על ההשפעות של תאי לחץ. אני אומרת לכם מהמבט שלי כחוקרת מוח, אני חושבת שעבור אנשים בריאים, אני שמה בצד כל מיני מצבים רפואיים שעבורם תאי לחץ יכולים מאוד מאוד לעזור. אבל אם שואלים אותי לגבי תא לחץ כסוג של אנטי-אייג'ינג למוח, אני רוצה להגיד לכם בצניעות שלדעתי הממצאים הם עדיין לא מספיק חזקים, ואני לא חושבת שבן אדם בריא, אם הוא ילך והוא יושב בתא לחץ, זה יעשה איזשהו שיפור מדהים בתפקוד המוח שלו שמצדיק את ה-30 אלף שקל שעולה טיפול כזה, קחו את ה-30 אלף שקל, תיסו לטייל, אני חושבת שתקבלו אפקט יותר טוב. עכשיו, יכול להיות שעוד כמה שנים זה ישתנה, יכול להיות שעוד כמה שנים כבר יצאו מחקרים שיראו שתא לחץ עושה דברים מדהימים למוח. נכון להיום, עוד אין לנו מספיק ידע על זה, ולכן אני אומרת באמת בצניעות, אם אתם אנשים בריאים ואין לכם איזושהי בעיה רפואית שמצדיקה לשבת בתא לחץ, אני חושבת שנכון להיום זה עוד מוקדם מדי. בסדר? אז, ואני אומרת, לפני שרצים לתאי לחץ, תבדקו עם עצמכם, האם אתם עושים פעילות גופנית, האם אתם אוכלים בריא, האם אתם ישנים טוב בלילה, כל הדברים שדיברנו עליהם, התא לחץ שיבוא אחר כך, בסדר? קודם את הדברים הבסיסיים שהמוח שלנו צריך. מה עוד? שואלים, אמרת שיש מבנים מוחיים שיוצרים אמפתיה, האם בהקשר הזה נבדקו מוחות של אנשים על הרצף האוטיסטי? אז בהחלט, יש הרבה מאוד מחקרי מוח שבודקים מה קורה עם אותם אזורי אמפתיה במוחות של אנשים על הרצף האוטיסטי, ואכן אנחנו רואים שהרבה פעמים יש שם איזושהי בעיה בתפקוד, שהאזורים האלה עובדים פחות, וזה יכול להסביר חלק מהסימפטומים של אוטיזם, שזה למשל הבעיות של התקשורת, הבעיות החברתיות. אז בהחלט אנחנו יכולים למצוא שם הבדלים. שואלים אותי, חוזרים שוב לנושא התא לחץ, האם יש קשר למרכז סגול? אז לא, בסדר, רק שלא יהיה פה בלבול. אני שייכת למרכז שנקרא מרכז סגול למוח ותודעה בבין תחומי בהרצליה. בלי קשר, בבית חולים אסף הרופא יש מחלקה על שם משפחת סגול לטיפול בתאי לחץ,
אנחנו לא קשורים אליהם בשום צורה, אז אל תפנו אליי בשביל לקבוע תור לטיפול בתלחץ, כי אני ממש לא אוכל לעזור לכם. זה, יש לנו אותו שם, כי אנחנו מקבלים תרומה ממשפחת סגול, אבל אנחנו לא קשורים אחד לשני בשום צורה, בסדר? אז תאי לחץ, זה לא אני, זה אסף הרופא, אם אתם בכל זאת מתעקשים ללכת לשם. שואלים אותי מה הפתרון שלי למצבים של לחץ וחרדה. אז פה שוב פעם, אני עונה בזהירות, אני חוקרת מוח, אני לא מטפלת ואני לא פסיכיאטרית, ואני בשום פנים ואופן לא נותנת פה המלצות רפואיות, בטח לאנשים שאני לא מכירה, אני בכל זאת אגיד ברמה הכללית. כל הדברים שדיברתי עליהם היום, כל ההרגלים האלה שדיברתי עליהם היום, הם הרגלים שמאוד עוזרים למצבים של לחץ וחרדה. בסדר? גם תרגולים כמו מיינדפולנס או דמיון מודרך, גם פעילות גופנית, גם קשרים חברתיים, זה הכל דברים שעוזרים לנו להתמודד עם מצבי לחץ וחרדה. יחד עם זאת, יש מקרים שבהם הלחץ והחרדה דורשים טיפול מקצועי. ומה שדיברתי עליו היום זה כבר לא מספיק. ולכן אם יש פה מישהו שמרגיש שהוא בלחץ וחרדה, ברמה שפוגעת בתפקוד, וכל הדברים שדיברתי עליהם היום לא עוזרים, זה הזמן ללכת לאיש מקצוע, שזה או פסיכולוג, פסיכולוגית, או פסיכיאטר, ולבדוק מה עושים עם זה. בסדר? שואלים אותי, האם נעזרתם במבחנים קוגנטיביים לפני ואחרי תרגול מיינדפולנס? אז אני אגיד, כן, גם אנחנו וגם הרבה מקומות אחרים שחוקרים את ההשפעות של מיינדפולנס על המוח, עושים כל מיני מבחנים קוגנטיביים, ורואים שבהרבה מקרים, באמת אנשים אחרי התרגול, יש שיפור בתפקוד הקוגנטיבי, בעיקר כי מיינדפולנס זה אימון של קשב, ואם אתה מאמן את הקשב שלך ואתה לומד לנהל את הקשב שלך יותר טוב, אז בהכרח התפקוד הקוגנטיבי שלך משתפר. אוקיי, שואלים אותי שאלה על גלאוקומה, זה ממש לא התחום שלי, זה שאלה שצריך להפנות לרופא עיניים, אז אני מעדיפה לא להתייחס לזה. באופן כללי אני נזהרת מלהתייחס לכל מיני בעיות רפואיות ספציפיות, כמו שאמרתי, אני לא רופאה ואני גם לא מכירה אתכם, אז שאלות כאלה תפנו לרופא עיניים או לנוירולוג, זה הכתובת. שואלים האם מדיטציה יכולה לגרום למחשבות מטרידות? אז זו שאלה טובה, שאלה מצוינת, ואני אגיד ככה. אין ספק שכשאנשים מתחילים לתרגל מדיטציה, הרבה פעמים זה יכול לגרום לתחושה של הצפה. כי מה שקורה במהלך מדיטציה זה שאנחנו בעצם עוצרים, מפנים קשב פנימה, ומתחילים לשים לב למחשבות ולרגשות ולתחושות. והרבה פעמים זה יכול לגרום הצפה, כי אנחנו בדרך כלל טובים בלהתעלם או לברוח מהדברים האלה. ולכן יש בהחלט מקרים של אנשים שכשהם מתחילים לתרגל, הם פתאום נתקלים בכל מיני דברים שיכולים לגרום להם מצוקה, כמו מחשבות מטרידות. ולכן, אני אגיד, שכשמתחילים לתרגל, חשוב לעשות את זה עם איזושהי הדרכה, כי התרגול הוא לא רק להפנות קשב למה שקורה, אלא גם ללמוד לבוא בגישה פתוחה כלפי מה שקורה, וללמוד לעבוד עם התכנים האלה שיכולים לפעמים לעורר מצוקה. ולכן, קודם כל אני אגיד שאנשים שנמצאים במצוקה נפשית, אני לא הייתי ממליצה להם להתחיל לתרגל מדיטציה עד שהמצוקה הנפשית לא יורדת קצת. בסדר? אז אם אתה בדיכאון או בחרדה, זה לא בהכרח הזמן להתחיל לתרגל מדיטציה. ומה שאני עוד אומרת, כמו שאמרתי, כשמתחילים לתרגל, כדאי למצוא איזשהו מדריך שמכיר את העולם הזה, ויכול לעזור להתמודד. ותמיד, תמיד, תמיד, כלל הזהב הוא שאם אני מתרגל ואני מרגיש שזה גורם לי מצוקה, אז אני מפסיק, אני לא מתעקש בכוח. בסדר? צריך להיכנס לעולם הזה לאט ובעדינות. כמו שאמרתי, אני ממליצה לעשות את זה בליווי של איזשהו מדריך מוסמך, ולא חסרים היום קורסים של מיינדפולנס ומדיטציה לקהל הרחב. לדעתי זה הדרך הנכונה. שואלים אותי מהי האמיגדלה ואיך היא קשורה. אז השאלה היא איך היא קשורה למה, אבל אני יכולה לענות על החלק הראשון של השאלה, מהי האמיגדלה. אמיגדלה זה איזשהו אזור במוח שהוא חלק מהמערכת הרגשית שלנו. יש לאמיגדלה הרבה מאוד תפקידים. אחד מהתפקידים של האמיגדלה זה לזהות סכנות בעולם. וברגע שהאמיגדלה מזהה איזושהי סכנה בעולם, היא מעוררת תגובת סטרס שאמורה לעזור לנו להתמודד עם הסכנה. אז היא קשורה במובנים מסוימים לדברים שדיברנו עליהם היום, כי הרבה מהסטרס שלנו נובע באמת מאיזושהי הפעלה של האמיגדלה, וחלק מהיכולת שלנו לבסט את עצמנו זה לעזור לאמיגדלה לא להשתולל, בסדר? אז כשהיא צריכה לעבוד, היא צריכה לעבוד, זה תפקיד חשוב להתריע על סכנות, אבל צריך גם לשים לב שהיא לא מגזימה ומשתוללת.
שואלים אותי, ונראה לי שזו תהיה השאלה האחרונה, כי נגמר לנו הזמן, שואלים אותי איך אני מסבירה את החלק במוח שמעודד אמפתיה, לעומת התנהגות אנושית שמתעלמת מרגשות וצרכים של הזולת, ושוב פעם, זו שאלה מעולה, לא היה לי כך זמן להתייחס לזה, אבל אני רוצה להגיד שאנחנו כבני אדם, אנחנו מאוד פרדוקסליים במובן שמצד אחד אנחנו יכולים להיות נורא אמפתיים ונדיבים ולפעמים אפילו לסכן את החיים שלנו בשביל להציל אנשים אחרים, ומהצד השני אנחנו גם יכולים לגרום המון המון סבל באופן מכוון לאנשים אחרים מסביבנו. אז יש פה איזושהי סתירה בין הנטיות הטובות שלנו לנטיות הרעות שלנו, וזה איזשהו פרדוקס שאפשר להסביר אותו על ידי זה שהמוח שלנו מאוד מאוד טוב בלייצר אמפתיה לאנשים שאנחנו תופסים אותם כחלק מהקבוצה החברתית שלנו. אז אלה אנשים שבאופן טבעי תהיה לי נטייה לעזור להם, אבל ברגע שהמוח שלי תופס מישהו כלא שייך לקבוצה החברתית שלי, אז הנטייה תהיה נטייה הפוכה. זה משהו הישרדותי, כן? כי בעבר היינו צריכים להילחם על משאבים, ואז המוח יודע שמישהו בקבוצה שלי עוזרים לו, מישהו לא בקבוצה שלי, אני נמצא איתו בתחרות, ותחרות מוציאה מאיתנו את כל הנטיות הלא טובות בהרבה מקרים. ואתם יודעים, אני אקח את זה רגע לחברה הישראלית, החברה הישראלית היא חברה שיש בה המון המון קבוצות, וזה טוב ומצוין, כי זה אומר שאנחנו חברה מאוד מגוונת, אבל זה גם מה שגורם לנו הרבה פעמים למריבות ולפילוגים חברתיים, בגלל החלוקה הזאת לקבוצות. בסדר? אז שני הדברים האלה יכולים להתקיים בכפיפה אחת, בתוך אותו מוח, זה רק מראה שהמוח שלנו מאוד מורכב, החיים הם לא פשוטים, שום דבר הוא לא שחור ולבן, וכל דבר יש לו איזושהי מורכבות. זהו, יש פה עוד ים של שאלות, אבל לצערי נגמר לנו הזמן, ויש לי חוק כזה שאני לא מחזיקה אנשים מעבר לזמן, וגם כבר מאוחר, ואתם צריכים ללכת להתפנות לענייניכם. אז סליחה לכל האנשים שלא הספקתי לענות על השאלות שלכם, ותודה רבה, תודה רבה על השאלות, תודה רבה על ההקשבה, תודה רבה שוב ללינוי ולמוטקה ובניקוטה. נועה, היה ממש מעניין. בכיף.